טל מאיר כתבתנו, אנחנו חוזרים אלייך, סמוך למכינת בני ציון בתל אביב, ששם שחלו הערב תשעה מתלמידיהם, ואת עם הורינו סבתל. כן, אמיר. כן, אמיר, כעת כבר אפשר לראות את התלמידים שהיו כאן במשך שעות ארוכות בתוך הבניין. הם יוצאים החוצה, הם מדליקים נרות זיכרון, מחבקים אחד השני, ובאמת הם מנסים להתמודד עם האסון הכבד הזה שפקד אותם. ולצידי נמצא דן טרנר, אחד האבות שליווה אותם כאן בשעות האחרונות. דן, הבנו שחלק מהתלמידים שהיו בטיול צפויים להגיע לכאן עוד הערב. כך הבנתי, אין לי מידע אמין על זה, אבל הם אמורים להיות בדרך עד כמה שאני מבין. במשך שעות ארוכות שליווית את התלמידים, גם את הבן שלך שהיה כאן, מה עבר עליהם? תספר לנו. תחושות קשות מאוד. תחושה של אבל, של אובדן, צער ענק. הלב יוצא למשפחות, למשפחות של הילדים שלא חזרו, לילדים הפצועים. הם חיו כאן שנה שלמה ביחד בהרמוניה שיתופית נדירה, עם ערכים, עם אהבה של אחד של השני, עם דבקו אחד בשני, ורואים את זה עכשיו כאן. הם כולם מחובקים, נמצאים כאיש אחד, נותנים כוחות אחד לשני, וזה מה שאנחנו באנו לכאן ההורים, לבוא פשוט לחבק אותם, לחבק את המכינה, לחבק את המדריכים, את המנהלים, את הילדים. זה מקום כל כך מיוחד. איך אתם מסבירים את העובדה שבאמת הם יצאו לטיול למרות כל הזרות בכלי התקשורת לגבי השיטפונות בדרום? מה אומרים לכם ראשי המכינה? אני לא דובר של המכינה. אין לי מידע מה קרה, מי שלח, מה שלח. אני חושב שכרגע זה גם לא, ממש לא מעניין אותי באופן אישי. אני לא חושב שאנחנו צריכים לעסוק בזה עכשיו. יהיה זמן להפיק לקחים, וטוב שיופקו לקחים. כרגע זה זמן להתאחד בצער, בחיבוק, באהבה, ולתת לאנשים שנפגעו וכל כך חסר להם עכשיו האובדן, לתת להם את הכוחות בשביל שיוכלו להמשיך ולהתמודד לפחות עד מחר. מדובר במכינה מאוד מיוחדת, שיש בה גם דתיים, גם חילונים, גם בנים, גם בנות. אתה יכול לתת לנו קצת קווים לדמותה של המכינה וגם על ראש המכינה הזו? זה מקום מאוד מאוד מיוחד. אני ליוויתי את המכינה הזאת מתחילת השנה דרך נדב, דרך בני. לפני חודש כל המכינה, כל הילדים שרו אצלנו שבת שלמה בבית, והתוודעתי לילדים, למדריכים ולראש המכינה יובל, איש מיוחד מאוד. שהרבה מעבר לתפקידו כראש מכינה הפך להיות דמות סמל וכמעט אב לחניכים וגם לבוגרים. אתה רואה את הקשר שהוא ממשיך איתם הלאה, הקנייה של ערכים, של עצמאות. אין דעה שלא משמיעים אותה כאן, מהדעה הקיצונית ביותר משמאל, הדעה הקיצונית ביותר מימין. העצמה אישית, הבנה, אהבת האדם, פתירת בעיות, לעמוד אחד בשביל השני. כל הערכים המדהימים שאני בתור הורה הייתי רוצה את הילדים שלי מקבלים, פה הם קיבלו במסות מרוכזות. הילדים פה נבחרים והמקום הוא מובחר. אני חושב שקבלת האחר כמו שהוא, עם הדעות, גם דעות דברים אחרים, זה המסר של המקום הזה כאן. תודה רבה לך, דן, וכעת המקום הזה גם יצטרך להתמודד עם האסון הכבד שפקד אותם. וחזרה אליך, אמיר. כן, ותודה לך, טל מאיר, שליווית אותנו במהלך כל הערב הזה משם, ממכינת בני ציון בתל אביב.